תמיד צריך להודות לקדוש ברוך הוא. השיר על השם כי גמר עליי. גם כן אנחנו, ברוך השם, אנשים אומרים חג עצמאות, בזה חג עצמאות. לא חג עצמאות. אנחנו חושבים על הכל דבר. לפני שיהיה לנו ממשלה יהודית. מה היה פה? המנדטורי. אלה האנגלים, מה שאמר, שונאי ישראל. כל מי שיצא לבוא לארץ, צריך שיקרא סרטיפיקט. בלי זה לא ייכנס. ויש את זה, פרוטקציות, וזה. כל איש שיהיה בה פה, יהיה שלו צרות צרורות. מי שנהיה בני יהודית? אם רק בשביל שבו יהודים כמה שרוצים, דיינו. אבל האמת הוא, יש כמה מיליונים. בזמן שהיה המנדט, לפני קום המדינה, היה 650,000 איש בכל ישראל. 650,000. ועכשיו, למעלה מ5 מיליון. ומה זה? תרשו את כל אחד בשביל תבוא. אנחנו מתפללים עוד הקדוש ברוך הוא, שיוציא בחרתנו בראשיתנו. יהיה לנו ממשלה שכולם יראי שמיים, כל הצדיקים, כל כך אוהבים את התורה, ככה אנחנו מתפללים. אבל אסור לנו להתכחש לנס התורה מהקדוש ברוך הוא. ברוך השם, ארבע השם איתנו, ארבע ערבי דרך, ולא יספר מרוב, עוד יהיה כהנה וכהנה ועריות השם. כל יהודי שנמצא בעולם רוצה לבוא, אנחנו נזהנה. פתחים לו כל שערים לפניו. לא אומרים לו, תביא תביא כך. לא יעביר, הם רואים אותו ברכה שיבוא לפה. כן? זה מעט מעלה אחד, זה לא מעט. נדבר עוד כמה דברים. לא היה בזמן המנדט, לא היו תלמודי תורה, לא היה חינוך עצמאי. חינוך עצמאי יש 10,000. תלמוד תורה יש 10,000. כולם יודעים רק תורה. כולם לא היה זה. מזכים לדוח את הקודש ברוך הוא, ברוך השם. נתנו כוח לעשות חיים, ללמוד תורה, לעשות מצוות, לעשות תורים. כן, עשה קודש ברוך הוא כהנה וכהנה. מכאן יצאנו אישי ברים לבונם, יבוא משיח צדקנו, ורב ימינו אמן.